אני בסך הכל רק מתווך בין סביי והוריי לילדיי ולחדיי. אני רק כלי שני, לוקח ומעביר. אני יכול לומר שמן הרגע שהגעתי לארץ, נתפסתי לענייני הלשון. אפשר לומר אפילו שהדבר קרה עוד בהיותי ילד בחוץ לארץ, כי אני בא מבית שדיברו בו כמה דיאלקטים בערבית יהודית. כלומר, אבי ואמי דיברו שני דיאלקטים שונים. סבי וסבתי דיברו שני דיאלקטים שונים. ולפעמים היה אפילו מצחיק לשמוע הבדלים. לתנור זאת קרה במילה הזאת וזאת קרה במילה הזאת. השאיפות שלי היו מאוד מאוד מצומצמות. רציתי להיות מורה ביסודי או בתיכון, הדברים התגלגלו כמו שהתגלגלו. עיקר עיסוקיי בעברית, גם לשונות אחרות, אבל בעברית, הוא בלשון חכמים, מכיוון שכאן יש כר נרחב לפעולה. קודם כל, הרבה מן הדברים לא נחקרו בכלל. היה לי העונג לגדול בסביבה של אבא תלמיד חכם וחבריו תלמידי חכמים, ואימא שופעת ידיעות בלי סוף, מילים נדירות מאוד, שאינן קיימות בערבית המדוברת וקיימות רק בספרות המהלכת בעל פה, דווקא נשים ידעו אותן. למה? בגלל שנשים שיודעות פתגמים, אוצר המילים של הפתגמים הוא גבוה ועשיר מאוד. וידעתי שמדובר בנתח תרבותי חשוב מאין כמוהו. התרגום למקרא בערבית יהודית שהילך במשך מאות שנים בעל פה. ראיתי לתעד אותו מפי אבי שהיה נושא של המסורת ומפי תלמידים חכמים אחרים. זכיתי לתלמידים טובים מאוד מצוינים שלא רק מחכים את רבותיהם אלא עולים על רבותיהם. כשמוריי קראו לי לבוא לאוניברסיטה סירבתי. אמרתי שאני מפחד שהאוניברסיטה תנתק אותי ממה שאני אוהב. אני אוהב יהודים של כל ימות השנה. קרא להם ביאליק עניי עולם ואני קורא להם עשירי עולם. כלומר, האנשים שלכאורה אפורים, אתה מוצא בהם הרבה מאוד עניין והרבה מאוד חוכמה שלא תמיד מצאתי אצל אנשים רבי השכלה.